אוקיי, אז ראינו שלא מצאנו נקודות חשודות, אז איך יש פה נקודות קיצון, ואיפה יש תחומי עלייה וירידה? אז אני מזכיר שכשיש לי תחום הגדרה, אז נקודות קצה תחום ההגדרה, הנקודות שבהן הפונקציה מתחילה להיות מוגדרת, הן אוטומטית נקודות חשודות. נכון, כשגזרנו והשווינו לאפס, לא היו נקודות חשודות, נוספות, זה בסדר, אבל את טבלת תחומי העלייה וירידה שלנו, אנחנו משתמשים בה, מציבים בה, גם נקודות שמאפסות את הנגזרת, שפה אין לנו, אבל גם כל נקודות קצה תחום ההגדרה. אז בואו נעשה את זה. אוקיי, אז איזה נקודות יש לנו? ראינו את מינוס 2.4, וראינו את 0.4. וראינו שפה הפונקציה לא מוגדרת. זה בסדר גמור, אין בעיה עם זה. אז עכשיו מה שאני אעשה, אני אבחר נקודה אחת משמאל, ואחת מימין של כל אחת מהן, אם יש כזאת, ואני אראה מה קורה. הנקודות האלה הן כמעט תמיד נקודות קיצון. ממש, זה צריך להיות מאוד מפתיע אם הן לא נקודות קיצון. ואתם תראו למה עוד רגע. אז בואו נבחר נקודות כאלה. פה אני אבחר מינוס 3 משמאל, מימין אין לי כי לא מוגדר, ופה אני אבחר 1 מימין לנקודה 0.4 כי משמאל אין לי. ואז אני אציב בנגזרת, אני מאוד ממליץ לעבוד עם מחשבון, אוקיי? שימו לב, צריך לעבוד עם כל הנגזרת, לא רק עם המכנה, לא רק עם המונה, עם כל הנגזרת, למרות שזה ממש לא קשה ואני אראה עוד שנייה למה, ורואים מה קורה. אז או שעובדים עם מחשבון, או שיש פה משהו שחשוב לשים לב אליו. הנגזרת שלנו נראתה ככה. אוקיי, היה לנו 1 חלקי 4, כפול 2x ועוד 2, חלקי פעמיים שורש. אז שימו לב, אני לא באמת רוצה להציב, כי לא אכפת לי מה התשובה, אכפת לי רק אם זה חיובי או שלילי, כי אני רוצה לדעת אם הפונקציה עולה או יורדת. אז בואו נראה מה יש לי פה. זה חיובי, אני אסמן. זה חיובי, אז זה לא מפריע לי, זה תמיד חיובי. גם זה חיובי. גם זה חיובי, כי שורש זה חיובי, ושתיים כפול שורש זה חיובי. אז בעצם רק זה, אכפת לי רק מזה, רק האם זה חיובי או שלילי. זה יקבע האם הנגזרת כולה חיובית או שלילית. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. אם אני מציב פה מינוס 3, אני מקבל מספר שלילי. אז הפונקציה, הנגזרת, סליחה, שלילית, והפונקציה עצמה יורדת. זה אומר שהנקודה שלי, סליחה, זה f של x, לא נגזרת, הנקודה שלי נראית ככה, אוקיי? הפונקציה יורדת על הנקודה הזאת, והנקודה הזאת היא באמת נקודת מינימום. ופה קורה אותו דבר בדיוק, אם אני מציב 1, אני רואה שזה חיובי, אז הפונקציה פה עולה. זאת אומרת שהפונקציה שלי נראית ככה, באזור הזה, אוקיי? הנקודה הזאת היא גם כן מינימום. אני מזכיר, זה בול מה שיצא לנו בסרטוט השיחה, הסכמטי, זה אותו דבר, יופי, הכל מסתדר. אז מצאנו נקודות קיצון ואנחנו מוכנים לשלב האחרון.